יש לנו שתי דרכים להחליף תדר במסוק. דרך ה-EUFD, יש לנו פריסטים, נבחר את התדר שנרצה להחליף, נגיד 30, FM1, נלחץ על פריסט P, ב-WC נלחץ למטה למעלה, ונבחר תדר שנרצה. התדר הקודם יהפוך להיות סטנדביי. אם נרצה להחליף לתדר סטנדביי חזרה, נלחץ על סוואפ. עכשיו התדר סטנדביי הוא התדר הקודם. ואפשרות ידנית דרך מסך תקשורת, לוחצים קום, לוחצים מנואל, ובצד שמאל יש לנו את התדרים שנרצה לשנות. נלחץ נגיד על UHF frequency, חץ ימין אז אומר שזה יעבור למקלדת. נשים 266 נגיד, ו-Enter, ונוכל לראות שהתדר התחלף ב-UHF. כמובן, RTS, Swap, עובר התדר הקודם. אפשר לשמוע אנשים משדרים.